אני? כן, אתה לתפקיד תומאס. אבל אני לא יודע לשחקן. מה, אני דניאל גאט? אז פעם ראית אובוי? הם אינם יודעים שהיא אישה. זאת סיטואציה מופלאה בעיניי. אתה לא צריך באמת לשחק, אתה פשוט צריך להיות אתה. כאילו, להיות תומאס, ואתה כבר תומאס. אתה רק צריך להיות חזק וחכם ויפה תואר, כמו שאתה. תודה, אמא. ממלא אותי אושר שאת ככה חושבת, אבל אני לא חושב שזה בשבילי. כן, תיארתי לעצמי שזה מה שתגיד. אפילו אמרתי לרם כבר. טוב. קפה? והמכונת? גיבור אמיתי, עונה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.